שיר למעלות, תשר עיניי, אלה הרים. מאין יבוא עזרי, עזרי, מאם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צדך ובואך מעתה ועד עולם. לנצח בגילות ויזמור שיר. חג שמח, חג שמח לכולם, חברים יקרים. חג שמח לכולם, חברים יקרים. צריך לשבר את הגוף, צריך לשבר את הגוף. איך הוא הולך? נחמן, נחמן, מומן, לנצח בגילות ויזמור שיר. אלוהים בכולנו ובכלנו יער, בלם איתנו חלה. לדרת בארץ ארצך וכל בוינו שועתך. חג שמח ומבורך. זה לא באמת היה מלא.